אז מי, כן, מה כתוב? זה מה שאני לא מבין. כתוב שאתם קרויים אדם, והגויים לא קרויים אדם, זה מה שכתוב. לא קרויים? לא קרויים אדם, לא קוראים להם אדם. אוקיי, אז מה קוראים להם? אדם זה אדמל העליון. אדם הוא בן אדם שהוא שונה מהבהמה. אדם זה אדמל העליון, מכיוון שאנחנו בנים של אלוקים, אז הוא קרא לנו בני אדם. עכשיו, הגויים מה שאין, כן? אלוקים עשה אותם בשביל שיעשו פה... בשביל לשרת את היהודים. כל הגויים שאתה רואה שיש בעולם, המיליארדים האלה, הם הכל רק בשביל שהיהודים יהיה להם איזה תועלת. אז אוטומטי עדיין הם עוד לא משרתים אותנו לגמרי, רק חלקית. כל אחד יהיה לו, כשמשיח יבוא, אז כל אחד יהיה לו אלפים עבדים, 2,800 בינתיים המשיח לא כאן, אז איך הם משרתים אותנו? הם בונים לנו רכבים, דירות, בניינים, הם בונים את זה, לנו, משרתים את היהודים. כאשר מקרה ברכך, כאשר ואהבת הגויים רבים, you'll lend to the goyim. Okay, I don't know the word. ואהבת את הגויים רבים, ואתה לא תעבוד, and you won't borrow. You'll lend them the money. ומשלת בגויים רבים, you rule over the goyim, ובך לא ימשלו. יעבדוך עמים. יעבדוך עמים. ישתחוו לחלומי. יעבדוך עמים. It says here, יעבדוך עמים. The lands will work for you. יעבדוך עמים.